אני לא רואה שום סיבה בעולם שלוחמות ישרתו יחד עם גברים באותם יחידות. אני חושב שהעירוב של נשים לוחמות בצהל מזיק ומזיק, מזיק לכולם. מזיק לצהל, מזיק לנשים שמשרתות שם, מזיק לגברים שמשרתים שם, ומזיק להרבה מאוד תפיסות, ובעיקר לחוסר ההבנה מה תפקידו של צהל. צהל לא תפקידו שיהיו נשים לוחמות. תרשה לי. מבחינתי האמירה הספציפית הזו היא לא יותר מרעש רקע. שבטוח אני לא רוצה שהוא יעשה, שהוא יגיד, היא נראית כמו הבת של השכן שלי. לא יאומן שעברו מעל 25 שנה מאז בגץ אליס מילר, ועדיין ב-2023 אנשים בדרגים בכירים יכולים להרשות לעצמם להתבטא ככה. אני לא הבת הנחמדה של השכן. עשיתי לא מעט בשביל המדינה הזאת, והיא הבית שלי, ואני לא אוותר על זה. האירוע המשמעותי ביותר שלי היה בצוק איתן. בשמונה הבוקר קיבלנו זנק. ספינת טילים של חיל הים נפגעה מטיל אויב. יצאתי מהמקלט אחרי ירי של טילים על הבית, והגעתי כדי לקחת חלק בעצירה של פיגוע גדול שהיה אמור לצאת לפועל. חצי שעה אחר כך מצאי את עצמי נוחתת בתוך שטח רצועת עזה, בפניי ארבעה פצועים קשה מאוד, שלושה מתוכם היום בחיים. קופצים כל הצוות ביחד, בנים ובנות, וכולנו למטרה אחת, וזה לשמור על מה שיש לנו. אני הייתי בשיגור הראשון המבצעי אי פעם של כיפת ברזל. בזכות בגץ הייתה לי האפשרות להיות ראשונה בהרבה מקומות, וזו האחריות שלי, שלנו, לוודא שלא נהיה האחרונות. אני חוששת שבקרוב יהיה פה קל מדי לחצות קווים אדומים. אני יוצאת להפגין כי אני מרגישה שדורסים אותי, כי אני מרגישה שאני לא משנה, וזה מרתיח אותי. לכל אותן נערות שיושבות כרגע בבית וחוששות לעתידן, אני קוראת לכן. אל תפחדו. לכו אחר החלומות שלכם ותשברו תקרות זכוכית. בזכות בגץ אליס מילר, אני נמצאת במקום שבו אני נמצאת היום. אני חוששת שאחרי הרפורמה, הדלת הזאת תיסגר בפניי ובפני נשים אחרות שיבואו אחרינו. בין אם כלל החוקים האלה יעברו ובין אם לא, אנחנו לא נפסיק להילחם. כאישה, כאימא, כרב סרן במילואים, גדלתי במדינה יהודית ודמוקרטית, ואני לא מוכנה להתפשר על זה. זה הבית שלי, וזה הבית של המשפחה שלי, ואני לא זזה מפה, ואני אלחם עד כמה שצריך, כי אני לוחמת בנשמה. אני אמשיך להילחם כי זה מה שחונכתי אליו. להילחם על הערכים שלי, להילחם על המדינה שלי. אנחנו לא ניתן לזה לקרות.